ברוכים הבאים לסדנה של רמי ג'לאטו ויבו באילת. סדנה שכולה גלידה איטלקית משובחת. היא מתאימה למשפחות, ילדים ותכלס כל מי שאוהב גלידה יכול לבוא. אז מה היה לנו בסדנה? התחלנו בהיכרות קצרה וטעימות גלידה, ואז עברנו למטבח להכין ממש גלידה איטלקית מאפס. אז התחלנו בלחתוך אננס ומלון. ביחד עם הילדים וההורים למדנו איזה מצרכים צריך כדי להכין גלידה איטלקית וכמה מכל דבר. ערבבנו הכל ביחד והכנסנו ישר למכונת גלידה. וואו, זה הולך להיות כל כך טעים. אחר כך ישבנו בסלון של רמי כדי לראות ממש איך הוא מכין את כל הגלידות שלו. ובינתיים כשאנחנו מחכים שהגלידה תהיה מוכנה, קיבלנו עוד טעימות של גלידה כמובן, שיחה קצרה עם רמי, שאלנו אותו המון שאלות והשתתפנו בפעילות סופר מעניינת, ונראה לי שהגיע הזמן לבדוק מה קורה עם הגלידה שלנו. טוב חבר'ה, הגלידה מוכנה, הילדים כבר לא יכלו לחכות. הגיע הזמן לטעום. תראו את המרקם של הגלידה, איך היא יוצאת מהמכונה, פשוט מושלם. ואין לכם מושג גם איך הטעם של המתוק ומרענן. רמי, אין ספק שאתה מקצוען. אז כמובן שכולם התענגו על הגלידה ואפילו חזרו לבקש עוד קצת. אז בביקור הבא שלכם באילת, אל תשכחו לקפוץ לביקור אצל רמי ג'לאטו ויבו. תודה רבה לכולם, נתראה בסדנה הבאה.